ערן מצא את הקיר. הקיר הזה לא במקום שלו, נוציא אותו, נעביר אותו, נעביר אותו מקום. נזיז את הקיר, מה הבעיה? אין בעיה. חבר'ה, אתם לא רוצים עוד רשת? יוסי, לא רוצים עוד רשת פה? אני לא מוכה ברשתות. אנחנו נבואו שעתיקה. מצעים לא הגיעו מהאוויר, כל נמצא, כל גת, כל שורש הגיע בחפירה ובהזעה. פה זה ירדה למקווה כנראה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 מדרגות, פה טיוך, היה כמו מקווה, זה כבר חפרנו בעונה הקודמת, הפסיפה שלו מפואר אלא פונקציונלי, יעני אין ציורים, זה כנראה היה פה הגת, אחת הגתות, פה יש שיפועים, ואנחנו נראה בסוף היום מה נצטרך לעשות.